אתם מאזינים לפשוט עברית עם עומר גלילי. שלום לכם, מאזינות ומאזינים יקרים. מה הולך? מה העניינים? אני מקווה שאצלכם הכל טוב, ושעובר עליכם אחלה של שבוע. כמו שאתם בטח שומעים, אצלי הצינון עוד לא עבר. אבל התחלתי להשלים עם הסיטואציה, ולהבין שזה המצב כרגע, ושכל מה שאפשר לעשות הוא לחכות בסבלנות, ולדאוג שתמיד יהיו בסביבה מספיק ניירות לכינוח האף. אז ברוכים הבאים לפרק מספר 38. והיום אנחנו הולכים לדבר על מקום מאוד מיוחד. הוא גם פלא טבע עולמי, גם יעד נופש מוכר, וגם אזור שנמצא בבעיה אקולוגית חמורה. היום אנחנו הולכים לדבר על ים המלח. לפני שאנחנו מתחילים את הפרק, אני רוצה להזכיר לכם שאם אתם אוהבים את הפודקאסט ואתם חושבים שהוא עוזר לכם ללמוד עברית, אתם יכולים לעשות מנוי ולקבל את הטרנסקריפט המלא של כל הפרקים, וגם תרגילים שקשורים לכל פרק. בנוסף לכך, אחת לשבועיים גם להשתתף במפגש קבוצתי לתרגול עברית דרך הזום. מי שלא מתאים לו לעשות מנוי, אבל עדיין רוצה לעזור לי להמשיך את הפודקאסט, מוזמן להיכנס לעמוד שלי ולתרום מה שהוא יכול. כמו שאומרת הקלישאה, גם סכום קטן עושה הבדל גדול. באמת. טוב, אחרי שסיימנו עם ההקדמות, בואו נתחיל את הפרק. אז תרימו את הווליום בעוד כמה קליקים, וכנסו למצב רוח טוב, כי אנחנו מתחילים. תגידו, מה אתם אומרים? ים המלח הוא ים? או שהוא בכלל אגם? שאלה קשה. כדי לענות על השאלה הזאת, צריך קודם לדעת מה ההבדל בין ים לבין אגם. לפי ההגדרה, ים הוא גוף ענק של מים מלוחים, שמחובר לים אחר, או לאוקיינוס. לעומת זאת, אגם הוא גוף מים שמוקף ביבשה מכל הכיוונים, והוא לא מחובר לאוקיינוס באופן טבעי. זאת אומרת שמבחינה גיאוגרפית, ים המלח הוא בעצם אגם, בדיוק כמו
ים כנרת, שגם הוא נמצא בישראל, או ימת אורל שברוסיה, ואפילו הים הכספי, שמחבר בין יבשות אסיה ואירופה. כל האגמים האלה נחשבו פעם לימים, בגלל הגודל והחשיבות שהייתה להם. והשמות האלה נשארו איתנו עד היום. אז כמו שאתם רואים, ים המלח הוא בעצם אגם. אבל זה לא באמת חשוב, כי כולם רגילים לקרוא לו ים. ואם תנסו להישמע חכמים ותחליטו לקרוא לו אגם המלח, אני מבטיח לכם שזה יישמע ממש מוזר, ואף אחד לא יבין על מה אתם מדברים. כדי להבין איך ים המלח נוצר, צריך לחזור אחורה מיליוני שנים. קרוב ל-20 מיליון שנה, אם רוצים לדייק. בתקופה ההיא התרחש בכדור הארץ אירוע גיאולוגי עצום, שנקרא השבר הסורי-אפריקני. מה שקרה, בקיצור גדול כמובן, זה ששני לוחות טקטונים, הלוח הערבי והלוח הלבנטיני, התחילו פתאום לזוז. כל אחד מהם משך לכיוון אחר, וכל אחד מהם זז במהירות אחרת. לאורך הזמן, התזוזה הזאת של הלוחות יצרה מאות בקעים וחריצים שרצים לאורך אלפי קילומטרים ממוזמביק שבאפריקה ועד לדרום מזרח טורקיה. לפני בערך 3.5 מיליון שנה, התזוזות המתמשכות של השבר יצרו בקע חדש ועמוק מאוד, שהיום נקרא ים המלח. באותו הזמן, כשכל זה קרה, לא היה שם ים וגם לא היה שם מלח. אבל לאט לאט אותו הבקע התחיל להתמלא במים. והמים האלה הביאו איתם כל מיני מינרלים שהם אספו בדרך. ובגלל שלא היה לאותם מים לאן לצאת, המינרלים פשוט נשארו שם ושקעו באגם. זאת הסיבה שים המלח הוא מקום מלוח מאוד. עד כמה מלוח? פי 10 יותר מלוח מהים התיכון, ומקום 5 מבחינת האגמים המלוחים ביותר בעולם. בגלל כמות המלח הגבוהה, אין בים המלח לא דגים וגם לא צמחים. האורגניזמים היחידים שמצליחים לחיות בתנאים כאלה, הם רק סוגים מסוימים של חיידקים, פטריות ועצות מיקרוסקופיות. ומהסיבה הזו,
אין שם בכלל חיים, קיבל ים המלח גם את הכינוי הקצת מפחיד, אם תשאלו אותי, ים המוות. טוב, אז כמו שאמרנו קודם, מבחינת המקומות המלוכים בעולם, ים המלח הוא לא אסיאן. זאת אומרת שהוא לא מחזיק בשיא, אבל מבחינת העומק שלו, הוא דווקא כן. כי ים המלח הוא המקום הגלוי הנמוך ביותר בעולם, ונמצא בגובה של מינוס 430 מטר מתחת לפני הים. התופעות הגיאולוגיות הייחודיות של ים המלח והיופי המדברי הקסום שלו הפכו אותו לתופעת טבע יוצאת דופן בקנה מידה עולמי, ומקום שממש כדאי לבקר בו. הדרך לים המלח היא חוויה בפני עצמה. לא משנה מאיזה כיוון מגיעים לשם, תמיד נוסעים בירידה. במהלך הדרך אפשר להרגיש גם לחץ קל באוזניים, בדומה לתחושה שיש בזמן הצלילה, או בנחיתה במטוס. הסיבה לכך היא שים המלח נמצא בגובה נמוך מאוד מתחת לפני הים, וככל שיורדים בגובה, משתנה לחץ האוויר במהירות, והגוף שלנו צריך להסתגל לשינוי. אבל לא רק לשינוי הזה צריכים להסתגל כשאנחנו יורדים לים המלח, אלא גם לשינוי הקיצוני שעובר על הנוף. כשנוסעים מהאזורים המיושבים בישראל ומתקרבים לים המלח, נכנסים לתוך מרחב מדברי שכמעט ריק מאנשים. לאורך הדרך אפשר לראות מבנים ישנים ונטושים שהמלח והאקלים הקשה של האזור גרמו להם להיראות כמו מתוך סצנה של סרט. וזה לא הכל, כי אחד הדברים הכי בולטים מרגע שרואים את ים המלח אלו הצבעים. הים, ההרים, השמיים, כל אלו כל הזמן משתנים. לא רק בכל עונה של השנה, אלא בכל שעה של היום. הירידה לים המלח זאת חוויה חזקה שבאמת מכניסה אותך למקום אחר, גם פיזית וגם רוחנית, ממש לתודעה אחרת. המילה תודעה, בהקשר שאנחנו מדברים עליו כאן, נקראת באנגלית state of mind, ובספרדית estado de conciencia. כשמגיעים אל החוף ונכנסים אל המים, החוויה שוב משתנה. בגלל המליחות הגבוהה של ים המלח, כמעט שאי אפשר לטבוע. הגוף פשוט לא שוקע בתוך המים.
אלא מיד חוזר לצוף. לכל מי שטובל בפעם הראשונה בים המלח, החוויה הזאת של הציפה יכולה להרגיש קצת מוזרה, ואפילו קצת מבלבלת. אבל ברגע שנשכבים על הגב ונותנים למים להחזיק אותנו, משהו בנו פתאום נרגע. וזו אחת החוויות השקטות והייחודיות שיש במקום הזה. וכאן, דווקא ברגע הזה של השקט והציפה בתוך המים, הרבה אנשים שמים לב לעוד דבר מעניין. לא, אני לא מדבר על האנשים המבוגרים ששוכבים על הגב ומנסים לקרוא עיתון בתוך המים. וגם לא על התיירים שמסתובבים על החוף עם גוף שכולו מרוח בבוץ שחור. אני מדבר דווקא על המצילים. מציל, כמו שהשם שלו אומר, הוא אדם שהמקצוע שלו זה להציל חיי אדם. בים רגיל או בבריכה, התפקיד המרכזי שלו הוא למנוע טביעה. כלומר, למנוע מאנשים לשקוע בתוך המים ולמות מחוסר חמצן. אבל אם אתם זוכרים, בים המלח כמעט שאי אפשר לטבוע. גם אם ממש מנסים, כי הגוף כל הזמן חוזר לצוף. אז השאלה המתבקשת היא, למה בכלל צריך מצילים בים המלח? אולי זה יפתיע אתכם, אבל למרות שים המלח תמיד נראה כמו מקום רגוע ושלב, הוא דווקא מקום די מסוכן, במיוחד אם לא נזהרים. הסכנה הראשונה היא הים עצמו. בניגוד למה שבדרך כלל רואים בתמונות ובסרטונים, ים המלח הוא לא תמיד פלטה. זאת אומרת שהוא לא תמיד שטוח ושקט. באופן מפתיע, בגלל הרוחות שיש באזור, הוא דווקא הרבה פעמים מאוד סוער, עם גלים שיכולים להגיע לגובה של 1.5 מטר. בגלל הריכוז הגבוה של המלחים, המים בים המלח הם כבדים יותר, וזה אומר שגם הגלים כבדים יותר, וכשהם פוגעים בגוף, זה הרבה יותר מסוכן ממה שזה נשמע. הסכנה השנייה היא החום. ים המלח הוא אחד האזורים הכי חמים בישראל, עם טמפרטורות שמגיעות בקיץ למעל 40 מעלות. הרבה אנשים שמגיעים כדי להתרחץ בים, לא תמיד מקפידים להביא איתם כובע, לשבת בצל, או לקחת מספיק מים כדי לשתות.
במקום זה, הם מביאים איתם חטיפים ואלכוהול וכל מיני דברים אחרים שהם בדיוק ההפך ממה שהגוף צריך בחום כזה. השילוב של מחסור בשתייה יחד עם החום הגבוה עלול לגרום למכת חום ולהתייבשות. אבל הסכנה השלישית והחמורה מכולן היא דווקא המלח עצמו. כמו שאמרתי קודם, הריכוז הגבוה של המלחים הופך את הרחצה בים המלח לחוויה מאתגרת. חוץ מהעניין של למצוא את האיזון בתוך המים, כבר מהרגע שנכנסים, מרגישים את המלח צורב בכל פצע או חתך קטן שיש בגוף. אאו! איי! כן, כן. אפילו פצעים קטנים שלא ידעתם בכלל שיש לכם. וכאן אני צריך להזהיר אתכם. אל תפתחו את העיניים בתוך המים, ובטח שאל תנסו לעשות שם פיפי. זה יכול להיות מאוד מאוד לא נעים. אבל הצריבה בגוף בגלל המלח היא משהו שאפשר להסתדר איתו. לעומת זאת, שתייה או בליעה של מים מים המלח, זה כבר סיפור אחר לגמרי. אם בולעים מים מים המלח, זה עלול לגרום להמון בעיות. בעיות נשימה, להרעלה והפרעות בקצב הלב. ובמקרה כזה מדובר בסכנת חיים, וצריך לעשות פינוי מיידי לבית החולים. העניין הוא שבית החולים הקרוב ביותר נמצא בעיר באר שבע, שזה במרחק של שעה נסיעה משם. לצד היופי, הקסם וגם הסכנות שיש בכניסה למים, ים המלח מתמודד עם אתגרים קשים שמעמידים אותו בסכנה אמיתית. בכל שנה מפלס המים, זאת אומרת גובה המים של ים המלח, יורד בכמטר אחד, וזה המון. כדי להבין מה זה אומר, דמיינו בריכת שחייה אולימפית. בואו נגיד, לצורך הדוגמה, שהאורך של הבריכה הוא 50 מטר, והרוחב שלה הוא 25 מטר, והעומק שלה הוא 2 מטרים. עכשיו, תדמיינו שברגע אחד, כל המים שנמצאים בבריכה פשוט נעלמים. ועכשיו, תכפילו את הכמות הזאת ב-240,000 בריכות שחייה. זה בלתי נתפס, לא? אבל זה מה שקורה לים המלח בכל שנה מחדש. והכמות האדירה הזו
של המים שנעלמים גורמת לנזק עצום לים המלח ולכל האזור שמסביבו. אבל רגע, למה בכלל זה קורה? למה ים המלח מאבד כל כך הרבה מים? קודם כל, צריך לומר שים המלח נמצא באזור מדברי, עם הרבה מאוד ימים של חום כבד במהלך השנה. בתנאים כאלה, המים מתחממים ומתאדים באופן טבעי. אידוי זה תהליך פיזיקלי שבו נוזל הופך לגז, וזה משהו שקורה בכל מקום, כולל בים המלח, מאז ומתמיד. אבל האידוי לבדו לא מסביר את קצב הירידה הדרמטי של המים. עובדה שלאורך מיליוני שנים ים המלח התקיים בצורה מאוזנת גם עם אותו אידוי טבעי. ולכן הסיבות האמיתיות לאיבוד המהיר של המים קשורות לגורמים נוספים. הנה, 2 מתוכם. הגורם הראשון לאיבוד המים בים המלח הוא הניתוק הכמעט מוחלט של אספקת המים שלו. לאורך ההיסטוריה קיבל ים המלח את רוב המים שלו מנהר הירדן. נהר הירדן הוא נהר שעובר באמצע בין ישראל לירדן. בעשורים האחרונים גם ישראל וגם ירדן חסמו את הנהר והסיטו את זרימת המים שלו כדי להשתמש בה בשביל שתייה ובשביל חקלאות. והתוצאה היא שהיום, חוץ ממים שמגיעים מגשמים, כמעט ולא נכנסים מים חדשים לים המלח. הגורם השני לאיבוד המים בים המלח הוא המפעלים. אותם מפעלים שפועלים גם בצד הישראלי וגם בצד הירדני של ים המלח. המפעלים מפיקים מהמים כל מיני סוגים של מינרלים, כמו לדוגמה אשלגן, שמשמש לדשנים חקלאיים, וברום, שמשתמשים בו בתעשיית התרופות, האלקטרוניקה, וגם הבטיחות, בגלל שברום ידוע כחומר מעכב בעירה. זאת אומרת, חומר שעוזר למנוע או להאט שריפה. הביקוש העולמי למינרלים שיש בים המלח הוא עצום, והפעילות של המפעלים מספקת אלפי מקומות עבודה וגם הכנסות מאוד משמעותיות של כסף לישראל ולירדן. אבל עכשיו מגיעה עוד שאלה. איך בעצם אותם מפעלים גורמים לאיבוד של מים? איך בעצם ההפקה של המינרלים פוגעת בים המלח? תראו, הדרך המרכזית להפקת מינרלים היא באמצעות בריכות אידוי. בריכות אידוי אלו בריכות ענקיות
שאליהן מעבירים מים מתוך ים המלח באמצעות תעלות. המים שמגיעים לבריכות מתאדים בהדרגה בגלל החום, ומה שנשאר בתחתית שלהן הוא כמובן המלח, אבל גם אותם מינרלים מבוקשים ויקרים. וכאן נמצאת בעצם הבעיה, או יותר נכון, כמה בעיות. הבעיה הראשונה היא שבשיטה הזאת כל הזמן מצטבר עוד ועוד מלח בבריכות האידוי. וככל שיש יותר מלח, כך גם גובה המים שבבריכות האידוי עולה למעלה. ולמה זה בעיה? אז תקשיבו לזה. בבריכת האידוי שנמצאת ליד האזור התיירותי של ים המלח, המצב היום הוא כל כך חמור עד שחלק מהמבנים של המלונות נמצאים בסכנה אמיתית של הצפה. אבל ההצפה של בריכות האידוי, בגלל אותו המלח שהמפעלים לא דואגים לפנות, כי זה עולה כסף, זאת רק הבעיה הקטנה שיש בסיפור הזה. הבעיה העיקרית היא שבגלל השימוש האינטנסיבי בבריכות האידוי, בכל שנה נעלמות כמויות עצומות של מים, שפשוט לא חוזרות חזרה לים המלח. זה נתון מאוד רציני, שאותם מפעלים מנסים להסתיר מהציבור, או לכל הפחות לצמצם את ההשפעה האמיתית שלו. אחת התוצאות הדרמטיות והמסוכנות ביותר של הירידה בגובה המים היא תופעת הבולענים. בולען הוא בור שנפער באדמה בפתאומיות, בלי שום הזהרה מוקדמת. וכמו שהשם שלו מרמז, הוא ממש בולע את הקרקע, ולפעמים גם כבישים, חניות, עצים, או כל דבר שנמצא מעליו. ותתפלאו לשמוע שלפני כמה שנים, בולען כזה בים המלח בלע את אחד החוקרים הכי גדולים בישראל בתחום הבולענים. אל תדאגו, במזל גדול לא קרה לו כלום. ואחרי 13 שעות שבהן הוא חיכה בתוך הבולען בלי קליטה סלולרית, מצאו אותו והוציאו אותו החוצה. אבל איך זה בכלל קורה? איך נוצרים בולענים? ולמה זה קשור לירידת גובה המים של ים המלח? אז ככה, ככל שים המלח הולך ומצטמצם, המים המלוחים נסוגים. זאת אומרת, הולכים עוד ועוד אחורה. במקום אותם מים מלוחים, נכנסים לאדמה מים מתוקים, כמו מי גשמים או מי תהום, ואותם מים מתוקים ממיסים ומפרקים שכבות של מלח
שנמצאות מתחת לאדמה. ואז נוצרים שם חללים ריקים, ממש כמו חורים בתוך גבינה שוויצרית. בשלב מסוים, האדמה שנמצאת מעל החלל הזה פשוט קורסת ונופלת למטה. ואז נוצר הבולען. תופעת הבולענים בים המלח היא תופעה מסוכנת מאוד, והיא אחת הסיבות שאזורים שלמים מסביב לים המלח נסגרים לציבור בשנים האחרונות. אני מדבר על חופים סגורים, על כבישים שכבר לא בשימוש, ועוד המון אזורים פתוחים ויפים שהיום כבר אי אפשר יותר לבקר בהם. הפגיעה בטבע בים המלח השפיעה גם המון על התיירות באזור, שגם ככה סובלת בשנים האחרונות מירידה רצינית בגלל הקורונה וכל המלחמות שהיו. בטח שמעתם שים המלח היה במשך שנים אתר נופש מאוד מבוקש לאנשים עם בעיות בעור. הגיעו לשם אנשים מכל העולם כדי לטפל במחלות כמו פסוריאזיס, אקזמה ועוד. הטיפול בים המלח כלל כיסוי של הגוף בבוץ שחור עשיר במינרלים, וגם חשיפה ארוכה לשמש. עכשיו, אתם בטח שואלים את עצמכם, איך חשיפה ארוכה לשמש טובה לאור? הרי כולם יודעים ששמש זה דבר מסוכן, וחשיפה ארוכה יכולה דווקא לפגוע באור, ולא לעזור לו. אז בים המלח זה לא בדיוק ככה. בגלל שהוא נמצא 430 מטר מתחת לפני הים, הקרינה של השמש היא חלשה יותר ממקומות אחרים בעולם, ולכן גם הרבה פחות מסוכנת ומזיקה לאור. ולא רק תיירים אהבו להגיע לים המלח, אלא גם הישראלים שהתחברו לשקט, לאווירה ולנוף היפה והמיוחד שיש שם. אבל זה היה פעם, כי היום הרבה תיירים, גם מהעולם, אבל גם מישראל, לא מגיעים כדי לישון ולעשות חופשה בים המלח. רוב מי שכן מגיע אלו אנשים מבוגרים, או עובדים של חברות ישראליות שקיבלו מתנה מהעבודה, וגם חיילים ומילואימניקים שקיבלו הנחות גדולות דרך הצבא ומשרד הביטחון. אז מה בעצם קרה בים המלח שפחות ופחות אנשים מגיעים לשם בשביל לעשות את החופשה שלהם? בואו נתחיל מהדברים הטריוויאליים, כמו הקלות שאפשר היום לטוס לחול ולמצוא אלטרנטיבות, המחירים הגבוהים שיש בישראל, השירות והאיכות של המלונות בארץ, שבדרך כלל לא משתווה למלונות אחרים בעולם, והעובדה שבים המלח אין הרבה אטרקציות, במיוחד לא למשפחות שבאות עם ילדים. אבל
כל זה הוא רק חלק אחד בסיפור. כי מה שעושה את הכי הרבה נזק זה ללא ספק המצב הקשה של ים המלח. פשוט זה לא כל כך נעים לבוא לחופשה במקום שנמצא בהרס מתמשך. אם אתה נוסע לים המלח מצפון לדרום, אתה עובר בדרך עשרות קילומטרים של חופים סגורים ואזורים שיש בהם סכנה של בולענים. והמקום הכמעט יחיד שבו אתה יכול להיכנס למים הוא אותה בריכת אידוי מלאכותית ליד המלונות שגורמת לכל הנזק שקורה מסביב. אבסורד, לא? אבל למרות כל הפסימיות, עוד לא הכל אבוד. הרבה גופים ואנשים בישראל פועלים היום כדי לשנות את המצב ולנסות לשקם את ים המלח. הפירוש של המילה לשקם היא להחזיר משהו שנפגע או נהרס למצב טוב יותר ובריא יותר. כדי לשקם את ים המלח עלו לאורך השנים לא מעט רעיונות. כמו למשל, לבנות תעלה או צינור שיביאו מים לים המלח כל הדרך מהים האדום שליד אילת. רעיון נוסף שעלה זה לשקם את נהר הירדן ולהחזיר אותו להיות מקור מים משמעותי לים המלח. בנוסף כמובן, עלו לא מעט הצעות איך להפחית את הפעילות של המפעלים ושל בריכות האידוי. הבעיה היא שלכל פתרון כזה יש גם מחיר. הזרמת מי ים רגילים מהים האדום תשנה לגמרי את ההרכב הכימי של ים המלח. ואחרי שיעשו את זה, הוא לעולם כבר לא יהיה אותו הדבר. החזרת הזרימה של המים מנהר הירדן תפגע בחקלאות, ותקטין גם את כמות המים שיש בכנרת, שגם ככה לא נמצאת במצב כל כך טוב. והפתרון השלישי, שהוא הפחתת הפעילות של המפעלים, טוב, כאן באמת שאין לי הרבה מה להוסיף. ההשפעה הכלכלית והפוליטית שלהם, גם בישראל וגם בירדן, היא כל כך גדולה, עד שקשה לי להאמין שמישהו באמת יסכים לזה. בינתיים, כמו שאומר הביטוי, הכלבים נובחים והשיירה עוברת. הרבה אנשים מזהירים, הרבה דוחות, נכתבים, אבל בשטח שום פתרון אמיתי לא קורה. וים המלח ממשיך לאבד כמויות עצומות של מים בכל שנה. אבל למרות הכל, תרשו לי להיות גם קצת אופטימי. ים המלח כבר הוכיח שהוא מקום יוצא דופן. מקום שאין עוד כמוהו בכל העולם. וכשמשהו הוא באמת כל כך ייחודי, בסוף מגיע הרגע הזה
שאנשים מבינים שאי אפשר לוותר עליו, ושחייבים לשנות את סדר העדיפויות. ולכן השאלה היא לא אם צריך להציל את ים המלח, אלא מתי נחליט שזה כבר לא יכול יותר לחכות. זהו, זה הכל להפעם. דבר ראשון, אני רוצה להודות לאדם שתרם לפודקאסט. אז תודה רבה לך. ולפני שנסיים, אני מזכיר לכם שאם גם אתם רוצים לתרום לפודקאסט, לעשות מנוי, או ליצור איתי קשר בנוגע לשיעורים פרטיים, או בכלל, אתם מוזמנים להיכנס לעמוד שלי בקופי, או לפייסבוק, או למייל, ולכתוב לי. אני מבטיח לענות לכולם. לסיום, אני רוצה להגיד לכם המון תודה על זה שהקשבתם לי. ואנחנו נתראה בפרק הבא של פשוט עברית.